אהלל לך אל, ריקוד מעגל, שטרית שר, הבן ברגל ימין, פנים למרכז המעגל, ימין, שתיים, סיכול, שהייה, שלוש, וימין, סיכול, אחת, שמאל שלושה צעדים, שיוף בימין, כל זה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שיוף בימין, כניסה למרכז מעגל, כתף שמאל למרכז, סיכול בימין, סכל, שתיים, הנפץ שמאל שהייה, שמאל לאחור ופנייה לימין שהייה. כל זה, ימין וסיכול שהייה, שמאל, שתיים, שלוש, שיוף, צד סיכול בימין, הנפץ שמאל לאחור וסיבוב ימין. שוב, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שיוף בימין, אחת, שתיים, הנפץ שמאל, אחת, שתיים, שלוש, שהייה. פנים למרכז, ברגל ימין לאחור, המשך, אחת, שתיים, פנייה, אחורה, לאט, אחורה ופנייה, אחור, אחת, שתיים, סגור, בימין לאחור שוב, אחת, שתיים, פנייה, לאט, לאט, אחורה וסיבוב ימין, אחת, שתיים, סגור, פעמיים חלק א', פעמיים חלק ב', חלק ג', פנים למרכז, ברגל ימין, ימינה, שתיים, שלוש, שמאל, כתף שמאל, אחורה, אל מרכז מעגל. שוב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, צ'צ'ה, סיבוב שלם וחצי, פנים למרכז. צעד בשמאל, תימנית, ימין, תימנית. כל זה שוב, כשפנים למרכז, ברגל שמאל. אחת, שתיים, שלוש, כניסה ימין, פנימה, אחת, שתיים, חצי סיבוב, גב למרכז, פנים החוצה, תימנית בימין, תימנית בשמאל. כל החלק הזה נלקט שוב כשהפנים החוצה. ימין, שתיים, שלוש, החוצה, צ'ה, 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 סיבוב וחצי, פנים החוצה, שמאל, תימנית, אחת, שתיים, ימין. ושוב בשמאל, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, חצי סיבוב פנים פנימה, אחת, שתיים, תימנית בימין, תימנית בשמאל, ומתחיל הריקוד מההתחלה. אהלל לך אל. אהלל, אהלל, חיום ואהלל, חנון.